פרו 2006, נסע למצ'ו פיצ'ו. היום הרביעי, 3 ימים באופנוע, אומגה ומסעית שהרגו לי את הצורה. שלא לדבר על הטיפוס לפה. פרו 2006, הגעתי למצ'ו פיצ'ו. והנה הוא. שארית בין האחרונות של בני האינקה. והעדשה מלוכלכת קצת, אז רק שנייה. אפילו שזה הרבה זיכרון אחר הזה. לא יכלו לבנות את זה יותר נמוך אחר אותה האינקות האלה, אבל זה מה יש. פרו 2006. סלמת.